שיש לו יעד, איפה שאין לו יש. גם תקשיב משהו פה, שיש משהו שהוא בטוח נכון. מה שבטוח נכון זה ככה. אם אתה רוצה את המציאות, טוב לך. אם אתה לא רוצה את המציאות, רע לך. עכשיו, זה תמיד נכון. לא משנה איך צורת את זה ככה או ככה או ככה, זה תמיד נכון. אם אתה רוצה את המציאות, טוב לך, ואם אתה לא רוצה, רע לך. זה, מי גילה את זה? זה כתוב, מי... זה הסבר מאוד פשוט. יש את זה בכמה קורות בנקודת אמרן. כן, הוא הסביר מאוד פשוט. הוא הסביר, אני אסביר לכם, כן, אקריא לכם. הוא אמר, בחלק א' בתורה נ"א, זה כתוב בכמה מקומות, הוא אמר ככה, התאוות השקר שהוא הרע, שהוא הטומאה, זה מחמת הריחוק מאחד. הרע הוא נגדיות. מה זה רע? ניגוד. למשל, כל מה שזה נגד רצונו של האדם הוא רע. זה הכל. כשהולך לאדם כרצונו זה טוב, כשלא הולך לו כרצונו זה רע. זה כל התורה כולה. עכשיו אני אסביר לכם משהו. יש שתי סיבות מה יכול לגרום לכך שהמציאות תהיה כרצונך. ויש שתי סיבות מה יכול לגרום לכך שהמציאות תהיה נגד רצונך. ומה זה תלוי בשני גורמים. אחד, מה אתה חושב שקורה? שתיים, מה אתה חושב שאתה רוצה? יש שני דברים שתלוי אם יהיה לך טוב או רע. שני גורמים. אחד, מה אתה חושב שקורה? מה אתה חושב שאתה רוצה שיקרה? סביב נגיד בן אדם, שואלים אותו, מה אתה חושב שאתה רוצה שיקרה? הוא אומר, אני רוצה שיהיה לי כסף. מה אתה חושב שקורה? אני חושב שיש לי כסף, אז טוב לו. ואם אומרים לו, מה אתה חושב שאתה רוצה שיקרה? אני רוצה שיהיה לי. מה אתה חושב שקורה? שאין לי. אז אין מה. אבל זה לא משנה מה קורה, זה משנה מה אתה חושב שקורה. זה לא משנה מה אתה רוצה, משנה מה אתה חושב שאתה רוצה. בכל מקרה זה מחויב הרמטי. אין אפשרות להזיז את זה. עכשיו, מה גורם לבן אדם לסבול? או שהוא חושב, בעיקרון שהוא חושב שהמציאות זה לא מה שהוא רוצה. שהוא חושב שהוא רוצה משהו אחד, הוא חושב שהמציאות זה משהו אחר. עכשיו, אם אתה לוקח כדורים, או אם אתה עושה מדיטציה, נגיד, או אם אתה עושה משהו אחר, ופתאום אתה לא בחרדה, או פתאום אתה לא רע לך, פתאום אתה לא בדיכאון, למה זה עובד? שום דבר בעולם לא עובד מעצמו. אם בן אדם, לדוגמה, בוא נגיד נדבר על מדיטציה. נגיד שבן אדם עשה מדיטציה ופתאום טוב לו. למה טוב לו? אין קסמים בעולם הזה. אם טוב לו או אם לא רע לו, זה או בגלל שהמדיטציה גרמה לו לא לחשוב על מה שקורה איתו, או בגלל שהמדיטציה גרמה לו לחשוב שהוא לא בהכרח חייב לרצות את מה שהוא רוצה שיקרה איתו. אז זה טוב. כן, נכון. אבל זה לא בגלל המדיטציה. זה בגלל או שהרצון השתנה, או שהמחשבה, סבבה, ככלי עזר סבבה. אבל אל תחשוב שהמדיטציה עשתה את זה, המדיטציה אין לה שום כוח. אם היית עושה את זה בדרך ישירה, לא היית צריך את המדיטציה. עכשיו אותו דבר לגבי כדורים. נגיד שבן אדם נגיד נמצא בלחץ, הוא לוקח כדור והכדור מרגיע אותו. איך הכדור הרגיע אותו? עכשיו, אני יודע משהו בוודאות של 100%. לא משנה כמה סרוטונין יהיה לך במוח, ולא משנה כמה דופמין יהיה לך במוח. איזה עוד שמות יש? יש. איזה? תביא עוד סוג. יש נורד אדרנלין. ולא משנה כמה אדרנלין אין לך במוח, ולא משנה כמה דברים שאמורים לגרום לך להרגיש את הפחד במוח, יש משהו אחד שבטוח. אם אתה תחשוב שהמציאות זה לא מה שאתה רוצה, יהיה לך רע. אם אתה תחשוב שהמציאות זה מה שאתה רוצה, לך טוב. זה בטוח נכון ב-100%. עכשיו, מה קורה לפעמים? לפעמים נגיד בן אדם נגיד לוקח כדור, ואז הכדור מטשטש אותו לדוגמה שהוא לא כל כך יודע מה קורה. הוא לא כל כך יודע מה קורה, נגיד הוא... הוא מטשטש המחויבים שלו. נכון, לדוגמה, מטשטש את נכון? מטשטש את הרצונות שלו, מטשטש את מה שהוא חושב שקורה, כל מיני כאלה. מטשטש את הזיכרון, מטשטש את תחושת העתיד, מטשטש כל מיני דברים. אז אתה אומר, כן, נגיד בנגיד בן אדם, נגיד פחד שיפטרו אותו, אז הוא לקח כדור, והכדור נגיד גרם לכך שהוא פחות יחשוב על מה שהולך לקרות. אז נגיד, נהיה לו יותר טוב, אבל למה נהיה לו יותר טוב? בזכות הכדור או בזכות שהוא פחות חושב על מה שיקרה? עכשיו, מה אני טוען? אני טוען דבר אחד. גם אם הכדורים עוזרים, גם אם לא עוזרים, גם פה, גם שם, בסוף כדי שאתה תרגיש טוב, אם אתה מרגיש רע, אתה חייב שיקרה אחד משתיים. או שפחות תרצה את מה שאתה רוצה, או שפחות תחשוב שלא קורה את מה שאתה רוצה. כשרע לך, יש שתי דלתות שאתה צריך לעבור בהן בשביל שיהיה לך טוב. או שאתה פחות רוצה את מה שאתה רוצה, או שאתה פחות יודע שקורה משהו שאתה לא רוצה. ואין שום דרך אחרת בעולם. אין דרך אחרת. אם אתה חושב
אם לא עברת באחת מהדלתות האלה, בטוח יהיה לך רע. אם אתה בטוח שקורה משהו שאתה בטוח שאתה לא רוצה, יהיה לך רע, ולא יעזור לך שום חומר ושום תרופה, ולא אלוהים, ולא גן עדן, ולא גיהנום, ולא מצוות, שום דבר לא יעזור לך. גם אלוהים לא יכול לעזור לך. גם להגיד לך, הנה, אבל יש שלט גן עדן. לא עוזר לי, אני רוצה משהו אחר, רע לי. אני לא רוצה משהו אחר, טוב לי. עכשיו, מי שמבין את זה, ממילא מבין שהמהות של מה שאתה צריך ללמוד, זה לראות האם יש דרך שאני יכול לשכנע את עצמי שקורה את מה שאני רוצה. או שאני יכול לשכנע את עצמי שאני רוצה משהו אחר, בלי הדרך הזו של הכדור, או של המדיטציה, או של מה שזה לא יהיה. זה כל הסיפור. כל מה שאני מלמד פה, זה דרכים ישירות להיכנס לתוך המנגנון, לתוך המערכת הפעלה, ובתוך המערכת הפעלה עצמה לשנות או את מה שאתה רוצה, או את מה שאתה חושב שקורה. זה הכל. וההבדל במה שאני מסביר פה למדיטציה, לאמונה באלוהים, לכדורי פסיכיאטרים, לספורט, לזה, לשם, לשם, פה, פשוט. כל הדברים מנסים בצורה עקיפה או לשכנע אותך לוותר על הרצון שלך, או לשכנע אותך שהמציאות זה מה שאתה רוצה. אין דרך אחרת. לא משנה כמה יספרו על חומרים ועל סיפורים, ועל... בסוף. אם אתה לא רוצה את המציאות רע לך, אם אתה רוצה את המציאות טוב לך, וזה לא משנה איזה מציאות הוא, זה לא משנה כלום. לא משנה. ומה שאני מסביר פה זה שיטה ודרכים לחקור למה אני חושב שהמציאות ככה, למה אני חושב שאני רוצה משהו, שזה בעצם לחקור את המנגנון שגורם לך לרצות דברים מסוימים, או לחשוב שדברים מסוימים קורים ודברים אחרים לא קורים. אם אתה עושה את זה, אתה בעצם יש לך גישה ישירה לתוך המערכת הפעלה של עצמך. אתה לא צריך ללכת מסביב מפה משם, יש לך בדוח להגיע למי שאתה רוצה. במקום לשחד מישהו, שישחד מישהו, שישחד מישהו, שידבר עם האום, אתה בא לאום, מוציא את האקדח, אומר לו, תחתום. או שכשהוא רואה אותך, הוא חותם גם בלי להוציא את האקדח, לצורך העניין. הוא בא, אומר לך, ברוך הבא, מה אתה רוצה? בוא נשנה. אתה הבנת, אדוני? מה אתה הבנת? עכשיו, כל השיטות בעולם, באופן יחסי, יש שיטות שכן מתעסקות בזה, באופן יחסי. יש שיטות כאלה ואחרות שכן אומרות לך בוא תחקור את הרצון וההפך וכל מיני כאלה, אוקיי? באופן יחסי. אבל בסופו של דבר, זה שורש הבעיה, ומי שרוצה לפתור את הבעיה באמת צריך להיכנס לשורש הבעיה. יש עוד פה, למה אני חושב שזה ככה? למה אני חושב שאני לא רוצה את זה? זה כי פה זה שורש הבעיה וזה שורש הפתרון. פה תמון הטוב והרע. זה הסיפור. הטוב והרע תלוי ברצון. אתה תרצה את זה יהיה לך טוב, לא תרצה את זה יהיה לך רע. זה כל הסיפור. כל השאר זה אגדות וסיפורים. לא, אבל מה רע בעצם, אתה יודע, באיזשהו כלי עזר להגיע למקום הזה? אני אסביר לך. כי אם הם היו עוזרים בהם, מה האמת? שסבבה, אבל השאלה, גם כלי עזר עד לאיזה מרחק הוא יכול לקחת אותך. אני אתן לך דוגמה, נגיד, יש עכשיו מטיסים לוויין לחלל, בסדר? איך הלוויין מגיע לחלל? כי יש לו רקטה כזאת, טיל עזר, שהוא לקח אותו לאיזה מרחק, משם, אבל משם אתה צריך להמשיך לבד. אם אתה לא תהיה בנוי להיות בחלל, לא יעזור לך כמה טיל עזר שתיקח, אתה תיפול חזרה לכדור הארץ, או אתה תשרף בחלל. עכשיו, אם בכל מקרה בסוף אתה כבר צריך להסתדר לבד, אז לא עדיף מלכתחיל, אתה צריך להסתדר לבד. עכשיו, אני לא נגד הדבר. אני רק אומר, נגיד אתה לוקח כדורים, אתן דוגמה, נגיד אתה לוקח כדורים פסיכיאטרים וטוב לך, אל תהיה טיפש ותגיד, אם לקחתי כדורים, הכדורים עזרו לי. לא, תשאל את עצמך, למה טוב לי עכשיו? מה השתנה? כי עכשיו אני פחות חושב על זה. אוקיי, אז בוא נראה איך אתה יכול פחות לחשוב על זה בלי הכדור. נגיד, תאמר, לקחת כדור, אוקיי, למה לא רע לי עכשיו? כי וואלה, לא אכפת לי שיפטרו אותי. אוקיי, יפה, איך אני יכול להגיע למצב שלא אכפת לי שיפטרו אותי בלי הכדור? זה המטרה, שתהיה מסוגל לשלוט ברצון שלך, למה? כי
כי מה לעשות שהכדור לא תמיד עובד, ומה לעשות שזה לא תמיד עובד, זאת הבעיה, וגם המדיטציה לא תמיד עובד, וכו' וכו'. עכשיו, מה החיסרון של המדיטציה, לצורך העניין? שאיך שסיימת לעשות את המדיטציה, אתה חזרת לכדור הארץ, ולפעמים יותר רע לך ממקודם. לפעמים יותר רע לך. לפעמים יותר רע לך, זה כמו נגיד בלמה גיד שהיה לא רע, אמרו לו בוא צא לסוף שבוע לנופש, ואיכשהו חזר לי על יותר רע ממקודם. עכשיו, מה רע בכדורים? אחד הדברים שראים בכדורים, שמה קורה כשהכדור מפסיק לעבוד? אתה נהיה לך יותר רע ממקודם. לעומת זאת, מה שאני מציע זה תיכנס, תדע את הנוסחה, תבין איך המוח שלך עובד, ותהיה מסוגל להיכנס לתוך המוח של עצמך ולשכנע את עצמך בדברים כאלה ואחרים. אלא אם כן, שאתה נעזר לדברים מסוימים, אבל גם עושה עבודה ומקביל. מה האמת? שמה שאת אומרת זה נכון באופן חלקי. למה? קודם כל זה נכון, אבל זה נכון מסיבה אחרת. אם אתה עושה עבודה, אז זה לא משנה אם תיקח כדורים או לא, אתה בכל מקרה תגיע. אם אתה לא תעשה עבודה, זה גם לא משנה אם תיקח כדורים או לא, כי בכל מקרה לא תגיע. אם בן אדם אומר, אני עושה עבודה, בסדר, אל תיקח כדורים, לא יקרה לך כלום. אתה עושה עבודה, הכל בסדר. אמרה לך, אדרבה. העבודה שלך תהיה יותר טובה. ואם אתה לא עושה עבודה, אז אתה תיקח כדורים, עד שהם יפסיקו לעבוד, אז אתה תצטרך להתחיל לעשות עבודה. עוד פעם, עוד פעם, עכשיו תסתכלו, עכשיו מה האמת? השאלה היא גם איזה מטרה אתה מנסה להשיג. אם לצורך העניין, נגיד, אתה רעב, ומה שאתה מחפש זה להיות שבע באופן מוחלט, אל תלך לאכול, זה לא עזור. אם אתה מחפש להיות שבע לשלוש שעות, לך תאכל. אותו דבר לגבי פה, אם אתה, לא יודע מה, קורא לך איזה משהו, אתה אומר, אני רוצה קצת כזה לשפר את המצב רע. נכון, קח כדור, תאכל ביסלי, תאכל במבה, אני יודע, משהו כזה. גם כן, אני יכול לעשות לך מצב רע, אכול במבה. אבל אם אתה אומר, אני רוצה לפתור את הבעיה הפנימית, לא להיות תלוי במה, לא להיות תלוי בזה, לפתור את הבעיות בתוכי, לא להיות תלוי בכדור, אתה צריך לחקור פנימה, או למה אני חושב שזה ככה, או למה אני לא רוצה את מה שאני לא רוצה. וזה בלי להיכנס בכלל לשאלה אם הכדור באמת עוזר או לא, או אם המדיטציה בכלל עוזרת או לא, זה לא משנה בסוף. כי בסוף מה שמשנה זה שאתה צריך או לשנות את מה שאתה חושב שקורה, או לשנות את מה שאתה חושב שאתה רוצה, או לשנות את שניהם ביחד. שמה יותר קל לאנשים לשנות את מה שהם... מה יותר קל לאנשים לשנות את מה שהם רוצים, או לשנות את מה שהם חושבים שקורה. סתם, בואי נשאל לכם, מה יותר קל, לשנות המציאות או לשנות את הרצון שלך? מה אנשים מתעסקים בעיקר? במה אנשים מתעסקים בעיקר? זה לא נכון. זה לא נכון. נכון שזה לא נכון? מה אנשים מתעסקים יותר, בלשנות את המציאות או בלשנות את הרצון שלהם? כלפי חוץ, אז כלפי חוץ זה נראה שאנשים מתעסקים בלשנות את המציאות, וזה לא נכון. למה זה לא נכון?